לנו במסעדת דגים על חוף הים של בקור, דגים מהמם פורל, דג לא מהמם. לא רק פורל, יש, אני לא זוכר את השמות. דג, זה רק דגים של הים הכספי. הים הכספי, הדגים מהממים ועשויים מצוין. לחיים. לחיים עם צ'יפס, ממש, ממש ממש טעים וטרי וקריספי. ממש נהניתי. וסלטים לפי בחירה. וסלטים לפי בחירה, ממש. זה מלפפון חמוץ, חבל על הזמן. מלפפון חמוץ לבן, זה משהו חדש שאני רואה. ו... ומיץ אגסים מהמם, עם הרבה סוכר. ממש תענוג. וזיתים, תענוג לעינים וזיתים. והנה הים. אם מולנו הים, לחוף הים אנחנו יושבים ממש, רואים את כל הים. מהמם. רואים את הספינות ברקע ממש רחוק, מפליגות לאי שם, אין לי מושג לאן, אבל ממש כיף פה, וציפורים ושכפים ברקע, ורוחות, כמובן יש רוחות, שירה ברוחות, רוחות שערות, אבל שנייה רוח ואחר כך יש הפוגה. אוויר מצוין, אוויר צח, בקרבת מקום יש גנים, שעשועים,